מלכה, אני איתך. אוקיי. אני רציתי לשאול על זוגיות לבן שלי. כן. מתי היא תהיה? את יודעת, את ממש מתוקה באופי שלך. איך? את מתוקה באופי שלך. תודה. את נשמה גדולה, את עושה ומפנקת את כולם ודואגת לכולם, ואת כל הזמן אומרת לי שהקדוש ברוך הוא ייתן רק טוב לכולם, רק בריאות, רק שמחה לכולם. אמן. את כל הזמן מברכת. נכון. את נהנית לברך אנשים ואת מרגישה שאת מברכת אותם, זה כאילו כמו כנפיים של מלאכים עומדים מסביבך, ואת אומרת הברכות שלי מפה לאלוהים שרק יתגשמו ויעשו טוב לכל העולם. אמן, אמן, שיהיה באמת כך. כן, כי כל הזמן את מברכת, את אישה מאוד מאמינה. כי אני לא דתייה, אבל אני מאמינה. זה אמרתי שאת מאמינה. מציגים אותך ככה כאישה מאוד מאמינה. אני לא שומעת. מציגים אותך כאישה מאוד מאמינה, שמאוד מברכת. עכשיו, בקשר לבן שלך, אני בודקת לגביו, תראי, זה קצת מוזר מה שאני רואה, כי מצד אחד מציגים אותך מאוד מגוננת עליו, מאוד שומרת עליו, מאוד מעצימה אותו, אבל הוא בתוך תוכו, הוא מוצג בפניי כאחד שלא משתף איתך פעולה. את רוצה שהוא יצליח ושתהיה לו זוגיות והכל, והוא כל הזמן בהתנגדויות. כן, נכון. ושאת מדברת איתו מה עם זוגיות, מתי תמצא אהבה, הוא נורא מתעצבן עלייך ועודף אותך מרוב שאת חופרת לו. כן. אבל תקשיבי, ממי, זה לא פלא שאני חופרת לו. זה נראה, הוא ביישן, הוא סגור. עוד שבועיים, 3 בן 40. הוא מאוד סגור. הוא מאוד מאוד סגור, ושאת מנסה גם להביא לו, הוא ישר פוסל הכל. אוקיי. את מודעת לזה שהוא פוסל הכל? כן. והוא לא מוכן, הוא תני לו את הפינה שלו, את הקונחייה שלו, ושכולם יעזבו אותו. אוקיי, אבל אני שואלת עד מתי? בואי נשאל אחרת, איך אפשר לתקן את זה? אוקיי. לא שהוא לא יוצא, סליחה, הוא יוצא. כן, אבל הוא... זאת לא מתאימה, זאת ככה, זאת ככה. טוב, מתי ייפתח המזל? האלוהים יודע. הוא מאוד עקשן. את מכירה אותו, הוא מאוד מאוד עקשן. אז זה לא... העניין עם העקשנות שלו זה שהוא מחפש מישהי שתהיה דומה לך. אתם מגיל מאוד צעיר הייתם מאוד מחוברים. את מודעת לזה? הוא ילד של אמא. כן. והוא מחובר אלייך. אני כל הזמן מנסה לשחרר, תשמעי, זה קצת הזוי, את תמונה הזויה. הוא לא רוצה. לא, זה כאילו שהוא מחובר לך לשד, עדיין. זה הזוי. ומבחינתו הוא מחפש כפילה של אמא שלו, ואף אחת לא מלאת שמחת חיים וכיפית ותוססת ואנרגטית כמוך. ואת למעשה משלימה לו את האישה, או כאילו את כמו הבת זוג שלו מוצגת, את מבינה? כן, זה לא טוב. תשמעי, זה מצב פסיכולוגי לא פשוט. הוא נורא תלותי בך נפשית רגשית, זה את עושה לו סדר, את הפסיכולוגית שלו, את הקואוצ'רית שלו, את מכוונת אותו, את מדריכה אותו. אף אחד לא יכולה להיכנס לנעליים הגדולות שלך. ברור, אבל רק שהוא פונה אליי, אני לא סתם... אל תעשי כך, כן תעשי כך. הוא המון פונה אלייך, שזה הזוי, הוא המון פונה אלייך, הוא המון נעזר בך. כן. את יודעת מה אני אגיד לך? את רוצה שהעתיד שלנו ישתנה? בקצב... כן, בטח אני. מלכה, מאוד אכפת לי ממך ומהבן שלך, ואני רוצה שהעתיד ישתפר. כרגע את נורא נורא מעורבת לו בחיים. ואני אמליץ לך משהו מאוד מאוד קשה לעשות, אבל אם זה לא יבוא ממך, זה לא יבוא ממנו. כן. אם את רוצה שהוא ימצא זוגיות, את תצטרכי טיפה להתרחק. לאן אני אתרחק, מאמי? זה נראה שהוא כל הזמן איתך, כל הזמן איתך פיזית. הבנתי אותך, הבעיה היא שהוא גר איתי. בגלל זה כל הזמן פיזית איתך. אז לכן אני אומרת, מתחננת, עזוב את הבית, בבקשה, לך תזכיר דירה, תצא מהבית. הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. ממש לא. הוא לא רוצה. ממש לא. בגלל זה הוא צמוד לך לשד, זה היה נורא תמונה מאוד קיצונית. את רוצה שהוא ימצא זוגיות, תשחררי אותו מהבית. אני מצטערת. אם לא, זה ייקח הרבה שנים עד שזה יקרה. אין לי דרך אחרת. העתיד כרגע הוא...
תראי, יש לנו 5 סוגי עתידים. אנחנו בוחרות רק אחד, כמו שחז"ל אמרו. הכל כתוב, הרשות נתונה. אם הוא נשאר אצלך הבית, זה יכול לקחת הרבה זמן עד שימצא מישהי. אם את תהיה אפילו קיצונית, תגידי לו, אתה עוזב את הבית, אתה עוזב, אז אולי אפילו זה ינער אותו וינסה לגרום לו למצוא זוגיות. אבל נכון לעכשיו, כל עוד הוא גר איתך, שנה, 2, 3, יכולה להיות בעיה. הוא יישאר איתך הרבה שנים. אופס. טוב, אני כל הזמן מנסה בכל השיטות. אבל אם את תהיי קיצונית כרגע, אז יש לו אפשרות לעוד חצי שנה, 4 חודשים, חצי שנה להכיר מישהי. הלוואי. אבל שחררי אותו מהשד, את צריכה לשחרר. את נותנת לו, את מרחמת עליו. לא, את מרחמת עליו. את מרחמת עליו. זה לא טוב. הוא לא יכול יותר. מאיזה בחינה אני מרחמת עליו? את נורא מפנקת, את נורא דואגת. את כל כולך אימא והוא כמו ילד בן 17. אבל אני ירדתי מזה בתקופה האחרונה. אני כבר באמת ירדתי. תגידי, די, מספיק. את צודקת, את צריכה לדבר על זה. אני ככה ממלא אותך כדי שאת תרדי עליו קצת. תגידי, את סובלת מרגישות באזור של הצוואר כתפיים? מה אני? צוואר כתפיים, הם דפוסים אצלך? כן, עברתי ניתוח בגרון. והם פגעו לך שם בעצבים, בעצב? כי זה נראה שכל הנושא של צוואר כתפיים, הכל שם דחוס ולחוץ ולא רגוע. לא שאמרו לי, לא יודעת, לא שאמרו לי. אז אמרו הכל בסדר. או גירדו לך משם משהו? הוציאו לך משם משהו? העורק התפוצץ בצוואר פנימי. אז גירדו ותפרו את זה? והם חיברו את זה. בצד שמאל? תלחימו יותר נכון, ככה הם טוענים. בצד שמאל? לא מזמן, 3 שבועות. זה מוצג. לא, 3 שבועות. זה מוצג. את יודעת שאסור לך לשתות יותר מדי חם? כן. את לא מקפידה מספיק. את חושבת? אני בטוחה. אוקיי. אז מה, אם אני לא אשמור על הבריאות שלך, אף אחד לא ישמור על הבריאות שלך? מה, הבן שלך לא מסתכל? כולם מסתכלים, כולם דואגים. את צריכה ללעוס טוב את האוכל, את לא מטפלת בעצמך, תסלחי לי, מלכה. כן, זה נכון, אני דואגת לכל העולם. זה משופשף שם, פשוט זה נראה כאילו מישהו גירד לך שם חזק, אז אני מבינה שהגירות זה הלחימו לך את זה. זה נראה בצד שמאל של הגרון. כן, נכון. אני פשוט קצת דואגת, אני מבקשת ממך לא לאכול, לא לשתות ולאכול משהו שהוא חם מדי, ושאת לא עשת את האוכל, היא לא עושה טוב. הבנתי אותך. הבנת אותי? אוקיי, עכשיו... כן. את רואה, אני לא כל כך מעניינת את עצמי. כן, את דואגת לכולם, כבר אמרתי לך. אבל זה מדאיג אותי באמת. מה? כאילו איזושהי נקודת אור, אם את רואה זוגיות בתקופה הקרובה. לבן שלך? ואני אעשה את הכל שהוא יצא. חצי שנה. אני רואה חודשיים, חצי שנה, בתנאי שתהיי קרצייה מעצבנת ונודניקית. אינשאללה, מהפה שלך לאלוהים. אינשאללה. טוב, מלכה, אנחנו נגיד לך תודה רבה, יש לנו עוד... תודה לכם. בשמחה. והיית נהדרת, את מה זה חמודה. תודה רבה. תודה רבה לך, יש לנו עוד מאזינים על הקו, אנחנו יוצאים